פיזרתי את הרזומה בכל מקום, ואף אחד לא מחזיר תשובה. את ישראלית, ועומר אדם, וטונה. אימא לפחד אלוהים באמת. אוקיי, זה כן. בהתרדוף רוחות, אני נשבעת בחיי. אני חזרתי לאפליקציות, התחלתי לדבר עם מישהו. אני יכול לקחת אותך למקום מאוד מאוד אקסקלוסיבי בפריז. חוויה מקסימה, מאמי, גם חוקן זה חוויה. לא הרבה זמן אחרי 7 באוקטובר, אחד דפק בדלת, מה זה דפיקה של דפיקות. גסטאפו. אנחנו השתתקנו. עלו עלינו. את לא באמת יכולה להכיר בן אדם שאת מדברת עם 500 אנשים במקביל. יצאתי עם מישהו, אני זכרתי עליו משהו שמישהו אחר אמר לי. בא לי להתחיל עם מישהו. כן. לא, מספר טלפון או אינסטגרם? לא נכון, אני לא למה? מסכימה. פה אני לא מסכימה איתך. ברוכים הבאים לפודקאסט שלי, סלווי, שזה אומר בצרפתית, אלה החיים. היי, אני דנה ועברתי לבד לפריז בלי לדעת באמת לאן זה ייקח אותי, אבל עם ידיעה שפריז היא חלק מהסיפור שלי. כאן אני פותחת הכל ומספרת את כל הסיפורים שלא תמיד מגיעים לאינסטגרם, הרגעים המטורפים, הבחירות, הפחדים, הדייטים הפריזאיים, החברויות החדשות וכל מה שאני לומדת בדרך. זה קצת כמו לשבת איתי לקפה בפריז ולשמוע את כל הסיפורים שאני מספרת לחברה הכי טובה. אני בטוחה שאיפשהו אתם תראו בסיפורים שלי גם את עצמכם, ואולי, בדיוק כמוני, גם אתם תגלו בדרך דברים שבכלל לא חיפשתם. זה משהו בשיניים? לא, אפשר להתחיל. אז שלום לכולם, וברוכים הבאים לעוד פרק של סלווי, וכמו שהבטחתי, יש לנו היום אורחת מיוחדת שתמיד נמצאת מאחורי המצלמה, והיום היא ביחד איתי מול המצלמה. אז הגיע הזמן שתכירו סוף סוף את האישה והאגדה, יעלי. היי. יעלי היא חברה מאוד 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 טובה שלי פה בפריז, היא אחות שלי בגדול, אנחנו כזה די חיות אחת עם השנייה. גובי, די. ונראה לי אני אתן לך להציג את עצמך. תודה. לכי על זה. אז היי לכולם, אני יעלי, אני באמת הסיידקיק של דנה פה. אני מרגישה שבאמת חלק מהאנשים מכירים אותי, כזה לא תוספת קטנה בצד, שזה קורה. אני עברתי לפה לפני 2.5 כדי ללמוד משחק, למצלמה, לסרטים ודברים כאלה. אני עדיין לומדת, יש לי עוד 2 ללמוד, אני בו זמנית עובדת, עושה כל מיני דברים, פרויקטים, whatever. אוי, לולה. היא אוהבת את הציפורניים שלי מאוד. לא מפסיקה ללעוס ליעלי. היא אוהבת ללעוס דברים, אז היא לועסת לה. כי הציפורניים החדות שלי מאוד מדברות אליה. יש לי תור בשישי, לולה. אני יכול כתוב. אז כן, עברתי לפני 2.5, גם כן לבד, אחרי הצבא. זה היה בהתחלה מאוד מאתגר, ולאט לאט מתבצרות פה חברויות מאוד מאוד טובות. מכירים דרך הקהילה הישראלית, מכירים דרך העבודה. עבדתי בפטיסרי כשעברתי לכאן, ככה למדתי צרפתית גם, באתי מאפס לגמרי, וזה עוזר לפתח את השפה מאוד. ואני זוכרת שהכרתי אנשים גם שנכנסו בדלת והיו ישראלים, וחלק היו תיירים, חלק היו אנשים שגרו פה, מפה הלכתי לארוחת שישי, שהכרתי עוד אחד ועוד אחד, וגם ככה אני ודנה הכרנו, באירועים כאלה. נכון, האמת שמי שהקשיב לפרק הקודם, וואי, לא לחמה על הפופקורן. מי שהקשיב לפרק הקודם, אני אמרתי שכבר הקלטנו פרק, אני ויעלי, והוא נגנז בגלל בעיות סאונד, אני ממש מקווה שלא יהיה היום שום דבר. איך הגעת לעבוד בבולנג'רי? כשעברתי לפה אמרתי לעצמי, טוב, אני חייבת עבודה, חייב לעשות משהו בשביל להתקדם, להרוויח כסף מעבר ללימודים, ופשוט הדפסתי את הרזומה שלי, כמו פעם, רזומה המזויף כמובן. אני הדפסתי אותם והלכתי חנות, פטיסרי, בעיקר פטיסרים, כי זה נראה לי פשוט הכי הגיוני לעבוד במחירות של זה. עברתי אחד וחילקתי להם רזומה, אמרתי, מחפשים עובדים, מחפשים זה, יש לי אנגלית מצוינת, כי ידעת שהם שונאים לדבר אנגלית בעצמם, אז אמרתי להם, תנו לי את הלקוחות שמדברים אנגלית. פיזרתי את הרזומה בכל מקום, ואף אחד לא מחזיר תשובה, אף אחד לא אומר כלום, אפילו שמנסים ומראים שאתה, יש לך מוטיבציה ואתה תלמד צרפתית תוך כדי ובלה בלה בלה. כלום. עד שיום אחד, אז הייתה לי שותפה כשעברתי לפה בדירה הראשונה שלי, היא לקחה אותי לעוד פטיסרי של ג'פרי קאן, שהוא שף פטיסייר יהודי במסווה, הוא כהן, והיא הכניסה אותי, הראתה לי על הכל, והיא אמרה לי, למה שאל תשאלי פה
אם כאילו מחפשים עובדים כי הם יהודים, אולי יתנו משהו. אז הבחורה בדלפק אמרה לי, כן, תשאירי רזומה שלך, תחזרי, תביאי, דברי עם המנהלת. חזרתי יום אחרי זה, דיברתי עם המנהלת, אמרתי לה, כן, אני מחפשת עבודה, אני ישראלית. בשנייה שהיא שמעה את זה, היא עפה, היא היהודים הצרפתים שיש בחו"ל שמתלהבים מישראלים. את ישראלית, ועומר אדם, וטונה, וזה כל מה שהיה לה בראש. ועם ישראל חי, וזה, וקרחנות. קיצר, היא אמרה לי, כן, כן, אני רוצה שתעבדי פה. ואמרתי לה, תקשיבי, אני לא יודעת מילה צרפתית. היא אמרה לי, בסדר, אני אדאג שתבואי ותעשי, וזה, אני אדבר עם המנהלת שלי. התלהבתי וחזרתי הביתה, יום, יומיים, 3 לא שומעים כלום. אמרתי, טוב, ניסתה, לא עבד לה. פתאום אני מקבלת טלפון ממישהי ישראלית, שאומרת לי, אני עובדת אצל ג'פרי קאן, היא אחת מהשף פטיסייר שמכינה את כל הדברים. היא אומרת לי, הם רצו שאני אגיד לך שהם מוכנים לקבל אותך לעבודה. ואני עפתי, וואי, איך אני עפתי והתלהבתי. אמרתי, סוף סוף מקום שקבל אותי, לא לקח המון זמן אמנם, נראה לי חודש מאז שעברתי שמצאתי את העבודה. ואמרתי, תודה לאל, זה עול שיורד ממך ברמות. התלהבתי נורא ובאתי, והמנהלת פגשה אותי, אמרה, תעבדי לצרפתית? אמרתי לה, בטח שאני אעבוד. מתחילה, פותחת את המקום כל יום, ואוקיי, בא לקוח ראשון, וכזה, נשמע בלי, קורסון. קלטתי, הלכתי, חזרתי עם קורסון, הוא אומר לי, אני לא תחואה, 3. ככה, הלוך חזור, עד שאני סוף סוף מבינה מה לקוחות רוצים ממני. לאט לאט, באמת דברים נקלטים למוח, עד שבסוף הגיע מצב שדעתי את כל המילים שאני צריכה לדעת, את כל הסוגים, מה יש באוכל, ומה להגיד ללקוחות, ואיך לתת כסף, כל דבר שאני צריכה לדעת, ידעתי. וזה היה הצעד הראשון. זה דורש חתיכת אומץ. זה... חתיכת אומץ. לגמרי, זה מלחיץ. הייתה תקופה שממש רציתי לעבוד פה בבית קפה. באופן כללי, להתחיל עבודה חדשה זה אחד הדברים שהכי מלחיץ. בארץ מפחיד אותי להתחיל עבודה חדשה. אז כאן, בשפה זרה, אימא'לה, פחד אלוהים באמת. זה נורא. אבל רציתי כזה לעבוד פה בבית קפה, וכזה לעבוד בבית קפה בפריז. ובסוף לא עשיתי את זה היום, בכלל, היום אני זמן לנשום, אז כאילו זה מאוד רחוק ממני, אבל זה משהו שהוא נשמע חוויה ברמות. לגמרי. זה קטע מטורף לעשות את זה, זה פשוט כיף. גם כמובן שצריך ליפול על אנשים טובים, אין לדעת על מי תיפול, אבל אם נופלים על אנשים טובים, זה לא כל כך כיפית כזה, לפתוח מקום ביחד, לסגור מקום ביחד, וצוחקים חצי באנגלית, חצי בצרפתית, וכל אחד אומר לך, הכל בכיף, איתי דברי חופשי, אני אעזור לך, כזה ממש. נותנים לך תחושה חיובית כזאת, שהכל יהיה בסדר, ויש לך אותנו, וכאלה, ועושים צחוקים. וזה היה פשוט מדהים. ואומרים לך, כן, ואת יכולה לקחת הביתה בסוף היום, תקחי לך, תאכלי וזה, ומאכלים מאחורה. וגם, הכי מצחיק זה שאני אומרת דברים בחצי מילים לא ברורות בעליל, והם צוחקים מזה, כי עכשיו זה קטע שיש אותי, אני מדברת צרפתית שבורה. זה הופך להיות חלק מהאופי שלך, שאני חושבת שזה מקסים, וזה ממש יפה, זה עושה את זה נורא ייחודי. כי הם נורא צוחקים ואומרים, איזה מטורללת היא, ואיזה זה כיף, זה מוסיף לקרקטר איזה משהו של כן. היו לנו הרבה שיחות על זה. נכון. כאילו של במקום לפחד לדבר צרפתית ולעשות טעויות ולהישמע מטומטמת, פשוט להיות הבן אדם החמוד הזה שעושה טעויות וכזה, וצוחק על זה. נכון. אז, וזה מאוד מאוד עוזר. לי זה מאוד מאוד עזר, השינוי הזה בחשיבה. ממש, זה מדהים איך הסוויץ' הזה גורם לך להיפתח. אני בלימודי משחק אני לוקחת שיעורים שהם חלק באנגלית, חלק בצרפתית. ובצרפתית זה עוד סוגי מילים שאני לא יכולה להבין בכלל. אז מבינים מהקשר, מבינים ממילות מפתח, מילות קישור. ויש דברים באמצע שאני לא קולטת, באמת. ובלי בושה, אני אומרת לו, תקשיב רגע, מילה מה שאמרת לא הבנתי. כולם רציניים, הוא אומר, תיכנסו לעומק של הזה והזה. אני אומרת לו, עצור שנייה. תחזור אחורה, תעשה ריוויינד באנגלית להקלטה הזאת, כי לא הבנתי כלום. באמת, וזה מצחיק. זה הופך להיות קטע. נכון. לי אגב, זה קורה לפעמים בפילאטיס, כי יש הרי כאילו, יש את הווקבולרי של הפילאטיס, כאילו שלמדתי עם הזמן, כי אני הולכת להרבה שיעורי פילאטיס. בהתחלה כאילו נורא נלחצתי ללכת לפילאטיס, כי
פילאטיס זה כאילו, זה דבר מלחיץ ללכת עליו בשפה זרה, ופתאום אני לא אבין, ופתאום היא תתקן אותי ואני לא אבין מה היא אומרת, וזה מרגיש כזה חשוף, זה כאילו עם כזה בגדים צמודים של ספורט, ואתה עושה כל מיני תנוחות מוזרות שם, וכאילו זה נורא מלחיץ לא להבין, לא יודעת, זו סיטואציה נורא מהאמת. בהתחלה נורא פחדתי, היום זה כבר ממש חלק מהחיים שלי, וכזה יש לי ווקאבולרי נורא ספציפי של פילאטיס, שזה קורע. פתאום לדעת איך להגיד עצמות בריח, כאילו איזה דבר. וואי, שחמות. אמיז. תקשיבי, חלקי גוף, עצמות, זה... חוליות הגב התחתון, יש לי מושג מה זה, תגידי. תראי אותה, יואו, אימא'לה, תקשיבו, מי שלא צופה בזה, אתם מה זה מפסידים, לא לפוסט, פה זו דוגמנות שאין דברים כאלה. חיים שלנו זה יפים. טוב, אין לה חשבונות לשלם, זה כאילו... שומעת, היא חיה כמו מלכה, היא מנהלת אותי. היא אכלה רגע פופקורן. שנספר קצת על איך הכרנו? כן. אז. ככה. בגדול, אני ויעלי יש לנו כמה גלגולים. לא גלגולים, איך אני אקרא לזה? כאילו כמה פעמים שהכרנו לפני שנהיינו חברות. כן. זהו, ככה נקרא לזה גלגולים, זו מילה גדולה. בגדול, אני ויעלי נפגשנו, לפני זה עושים לחיים. אז אני ויעלי נפגשנו כמה פעמים לפני שנהיינו חברות, אבל כאילו משהו שם עדיין לא היה את הקליק. לא, גם לא לנו איזה רגע... מכונן. כן. לא היה לנו. רגע אישי כזה. כן, לא היה לנו לדבר. לא. נכון. הפעם הראשונה שנפגשנו הייתה לפני שנתיים. יותר אפילו. כן. וזה היה שאני הייתי פה בין שנה ב' לג' של התואר, 4 חודשים ללמוד צרפתית בבית ספר לצרפתית. בגדול זה היה חודשיים, ואז היה 7 באוקטובר, אז נשארתי עוד חודשיים, ואז כבר לא נשארתי במסגרת. זאת אומרת, בית ספר היה בחודשיים הראשונים, ואז נשארתי פה כזה בלי המסגרת של הבית ספר. ויעלי, איך הגעת לשם? אני בדיוק עברתי בספטמבר 2023, נפגשנו לדעתי בסוף אוקטובר, משהו כזה תחילת נובמבר, אז זו הייתה בין הארוחות החברתיות הראשונות שלי. דיברתי עם מישהי מהקבוצה שלי הישראלים, היא הזמינה אותי לשבת אצלה, והיו שם כמה חברות, ודנה הייתה אחת מהחברות האלה, אז כזה הכרתי את כולן. את, אני מניחה, הכרת את כל מי שהייתה שמה. גם לא. גם לא? לא. אז כזה חברה אחת שחיברה בין כל מיני, וכזה מכירות, מקשקשות, שותפות חוויות, מגלות שמכירות כזה אותם אנשים, אותן חוויות, דברים בסגנון. פתאום את מגלה, גם לי. כן. כזה. אז, אבל גם, לא בדיוק ישבנו אחד על אחד, או היה איזה חילוף מילים כזה שגרם לשתינו לקליק כזה. בכלל, כל הקונטקסט של הארוחה, זה היה נובמבר? זה היה? קצת לפני חנוכה. כן, נכון, זה היה קצת לפני חנוכה. זה היה לא הרבה זמן אחרי 7 באוקטובר, וזו הייתה תקופה שישראלים בחול נורא חיפשו להיות עם עוד ישראלים. האנשים היחידים שרציתי להיות איתם זה רק ישראלים. נכון. אז זה היה מין אווירה כזה של מתאגדים כזה, רגע, מתאגדות כמה ישראליות ביחד לארוחה. זה היה ארוחת שישי אולי או סתם ארוחה, אני לא זוכרת. יכול להיות שזו הייתה ארוחת שישי, אני זוכרת שהבאתי משהו. כן, כן. אני זוכרת, אומייגאד, את זוכרת שהיה רגע שכזה, אוקיי, אנחנו דיברנו ממש חזק, באיזשהו שלב התחלנו צחוק עם רצח, כאילו צחקנו באמת מהבטן, בצרחות, ואז השכנים, זה כנראה הפריע לשכנים, ואז איזה אחד דפק בדלת, מה זה דפיקה של גסטאפו? תקשיבי, חשבתי איזה מגיע. עכשיו, אנחנו כולנו, זה היה חודש אחרי 7 באוקטובר. כן. אנחנו נתנו, השתתקנו. דפקנו ניטור מרוב פחד. אמרנו, אף אחד לא להוציא מילה. וואי, נשמע כמעט התחבאנו מתחת לשולחן. ממש. זה היה מפחיד, היינו מתורגרות ברמות. זה היה מזעזע, זוכרת כולנו, היינו בהלם. כן. אמרנו, עלו עלינו. אמרנו, עלו עלינו כל מחבוא שלנו. וואי, ממש. תקשיבי. לא, זה נורא, אלוהים, זה נורא. מזעזע, זה היה קצת מזעזע. כן, אני אגיד אגב, שהיום התחושה היא ממש לא כזאת, כן? כן, בכלל לא. כן, הכל טוב פה. זה פשוט היה כזה בתקופה מאוד מאוד רגישה, וגם בארץ זה היה תקופה, לא צריכה, needless to say, זה היה תקופה מאוד רגישה, וזה היה תקופה שאת מרגישה כזה נרדפת. גם אני לא יודעת אם את גם זוכרת, אבל ממש כמה ימים אחרי 7 באוקטובר, או איזה שבוע אחרי, הוציאו הודעות שאמרו לישראלים לא לצאת מהבתים. יום הזעם. יום הזעם. אני זוכרת, היו אצלי חברים, אנחנו ישבנו אצל כולנו בארוחה, ושתי חברות נשארו לישון סביב במשך שבוע לצאנו מהבית, עשינו משלוחים הביתה והכל.
כולם פחדו לצאת. כי באמת היה אז ממש את יום הזעם. נכון. אז כן, כל דבר הלחיץ. נכון, ולא קרה כלום. כלום. נכון. אני דיברתי עם אמא שלי בטלפון באנגלית, אני גם לא יצאתי מהבית כל היום, ואז הלכתי לחברה, וכשחזרתי הביתה דיברתי עם אמא שלי בטלפון, זה היה ממש מאוחר בלילה, כי לא רציתי ללכת כאילו לבד, אז התקשרתי אליה, ודיברתי איתה באנגלית בטלפון. היום הכל טוב, היום כאילו, כזה לא מרגישים, אני מדברת עברית ועושה סיורים בעברית והכל טוב. כן, גם. כן. זה גם היה יחסית, לפחות אני ואת, זה היה לקראת מתי שעברנו, הכל היה פרש, אני מניחה שגם ישראלים שגרו פה תקופה לא היו בסטרס כמונו. נכון. נכון, הכל היה נורא זר. כן. ואז עברתי לפה. עכשיו, יומיים אחרי שעברתי לכאן, יש פה הרי מלא פעילויות של ישראלים, ככה הכרתי גם חברים ישראלים. יומיים אחרי שעברתי לפריז, יש מפגש של language exchange, חילופי שפות, שישראלים ויהודים צרפתים באים, וכאילו עוזרים אחד לשני בעברית ובצרפתית. וזה היה סופר חמוד. עכשיו אני באתי, והכרתי כזה צרפתים, והכרתי ישראלים, וזה, והשאלות הראשונות ששואלים, השאלה הראשונה שישראלים שואלים אחד לשני כשנפגשים פעם ראשונה פה, זה, טוב, כמה זמן אתה פה? נכון. עכשיו אנשים דופקים שם, כן, אני פה 3 שנים, אני פה 5 שנים, זה, ואני כזה, אני הגעתי שלשום. יומיים. כן, יומיים אני כאן. ואז הכרתי שם 2 חברים, שהם חברים שלנו בחבורה הישראלית עד היום. ואז אחד מהם, כזה כמה ימים אחרי, אומר לי, יעלי עושה חנוכת בית, היא בדיוק עברה לדירה הזאת. נכון. יעלי עושה חנוכת בית, יאללה, כאילו בואי. רגע, אז הוא הזמין אותך ברשותי? הוא הזמין זרה עליי הביתה? אני חשבתי שזה היה ברשותך. לא זוכרת שנשארתי. מה, פשוט הופעתי וכאילו זה היה הפתעה. אולי? אני לא זוכרת, כי חנוכת בית, זה לא בדיוק איזה אווירה של מסיבה. לא, הגזמתי, יש מצב שהוא אמר לי לפני. כי זה גם הגיוני, הוא כזה אוהב פתאום להביא אנשים חדשים, אז יש מצב שהוא אמר לי והייתי כזה ברור סבבה. יואו, ממי, אני חושבת שהזכרת, אני זוכרת שכאילו לא באתי אלייך והצעתי לך. לא, כי לא היינו בקשר, אפילו לא היינו באינסטגרם. נכון, אז אני אומרת לעצמי, אם הוא היה מקשר, זה אומר שכן, או שזה היה בברכתי, ברור, אבל פתאום זה היה בברכתי. ממי, אני הבאתי תחינה ברכה. נכון. לפחות זה. נכון, זה היה מקסים. אז הוא מזמין אותי לזה אצל יעלי, ובהתחלה הייתי כזה, מה, אבל אני ויעלי כזה מכירות, לא מכירות, וזה, טוב, יאללה, אז כאילו נלך. ואז איכשהו כזה התגבשה חבורה מאוד, ומאז כזה עברנו מלא דברים ביחד, וטיול בסטרסבורג שעשינו שנה שעברה. It was there. It was there. כן. היינו, אני ויעלי, מה שקרה זה שהיינו באיזה בית, לא משנה, שכרנו איזה בית גדול כזה, והוא היה, תקשיבו, זה היה כאילו קצת רחוק משטרסבורג, היה צריך לקחת מונית לשם, ואז הגענו לבית, וזה היה בית, תקשיבו, זה היה ממש מפחיד שם, אוקיי? זה היה בית של הטינה. של מה? של הטינה. מה זה? סרט אימה? כן, סתם זרקתי משהו בשביל הקטע. זה היה בית... בית זעזע. כזה רדוף רוחות, אוקיי? זה היה בית רדוף רוחות, אני נשבעת בחיי. וזה היה 2 קומות, והיינו 4 חברים, היינו 3 בנות ובן. ואז למעלה היו כזה כמה חדרים, אחד מהם נשבעת לכם בחיי, זה היה כמו איזה... זה היה פחד אלוהים, זה היה כמו איזה בית יתומים, היו שם מיטות קומותיים. כן, הבית יתומים הזה שיש גם כאילו סינגל בד. כן, מלחיץ. כן, זה היה מיטת, כמו בטירונות, אבל כאילו מעץ. זה היה ממש מפחיד. גם זה שיש את הגגות עם שיפוע. כן. פחד אלוהים לישון בכאלה. תקשיבי, את יודעת מה היה חסר שם כדי שזה ישלים את התמונה? נדנדה מתנדנדת. אוי ובוי. חורקת. אוי ובוי, עם חריקה. כן, זה מה שהיה זה חסר. יכול מזעזע. אני הייתי בורחת בצרחות אחותי. תקשיבי, הייתי שומעת פתאום חריקות מאיפשהו. הייתי לוקחת את עצמי ועפה משם. אבל זאת הייתה האווירה של המקום. ואז אף אחד לא רצה לישון בבית יתומים הזה, וזה מוריד לנו חדר, אז 2 צריכים לישון ביחד. ואז אני הייתי כזה, טוב זה בסדר, אני יכולה לישון עם יעלי, כי יעלי ישנה כזה בחדר כזה די שווה. אז זה היה החדר הגדול, שיעלי ישנה בחדר הגדול, כי למעלה היה, אפשר להגיד? זוג אוזניים. עכביש. כבר שמעתי את זה. אסור להגיד את המילה עכביש, אנחנו קוראים לזה מאיר, ליעלי יש פוביה מהם. נכון, קוראים לזה מאיר. כן, מאירים. אז ליעלי יש פוביה ממאירים, והיה בקומה למעלה, אז אין מצב שישנה בקומה למעלה, ישנה בקומה למטה, שזה היה חדר יותר גדול, וזה אומר ש2 ישנים בחדר הגדול, בקיצור.
עכשיו, אני נורא פחדתי לישון לבד, גם אם זה חדר שהוא לא חדר יתומים, פחדתי פאקינג לישון לבד בבית הזה, זה מפחיד. מזעזע. אז אמרתי, זה בסדר, אני יכולה. אני אתרום את גופי למדע ובוא לישון עם יעלי בחדר למטה. וזהו, ואז הילדנו כזה סכנשים, ועשינו כזה שגרת טיפוח ביחד, וזה ממש, זה פשוט היה ערב בנות. כן, וואו, על לשבת כאילו מול המראה שתינו בחדר אמבטיה כזה, כל אחת על הקרם שלה, ובו זמנית אתם מקשקשות וזה, שם זה עשה קליק ממש ממש טוב. כן. כן, שיחות לתוך הלילה כזה. כן, פשוט הבנו כמה אנחנו דומות. עם הזמן הבנו כמה אנחנו דומות. אני ויעלי מאוד מאוד דומות אחת לשנייה, יש לנו תגובות דומות מאוד. יש את הסרטונים האלה שכזה רואים שני אנשים שכזה אומרים את אותו דבר באותו זמן, באותה טונציה, באותו קצב, הם נשמעים כמו שיבוט אחד של השני. לי וליעלי זה קורה מלא, מלא, מלא. נכון. בקיצור, אז הבנו כמה אנחנו דומות, וזהו, ועברנו מלא חוויות ביחד ומלא דברים. ובפרק הראשון או השני, נראה לי השני, שסיפרתי על כזה, הפעם הראשונה שהבנתי שיש לי פה חברים אמיתיים וחברה אמיתית, ואז סיפרתי על הפעם ההיא שמישהו זרק אותי בהודעה, ושחברה באה וכזה אמרה לי, כאילו אני עזוב את הכל ואני באה אלייך, אז זאת הייתה יעלי. כן, ואנחנו ממש, אנחנו כאילו ממש משפחה אחת של השנייה פה. שתינו יודעות שלא משנה מה קורה, אנחנו מרימות טלפון אחת לשנייה, וכאילו אם יש משהו, אנחנו מתייצבות. אז רגע, בואי נדבר קצת על דברים מעניינים. אוי, גם יש לנו מילת קוד. מה מילת הקוד שלנו? מה? מילת קוד למצבי מצוקה. אנחנו לא יכולות להגיד את זה בפודקאסט. לא, אנחנו לא נגיד, אבל יש. יש מילה אוקיי, אני ויעלי, לא יודעת איך הגענו לזה. כשהלכנו בווינה, היה לנו הרבה מאוד זמן לדבר. נכון, שפע. ואז אמרנו, כאילו, מה קורה אם אנחנו, כאילו, ממש הכנסנו את עצמנו לסדרת אקשן. נכנסנו לסרט של חטופה. ממש. ואמרנו, מה אם אנחנו בפוזיציה כזאת? כן, כאילו, מה קורה אם אחת מאיתנו קורה משהו, ואנחנו כאילו מתקשרות אחת לשנייה, כי אנחנו, אם את צריכה מישהו שיהיה שם, אמא שלי, אבא שלי לא יכולים לבוא פיזית. אני צריכה מישהו שכאילו יהיה בן אדם נוכח כאן. אז נגיד אני מתקשרת ליעלי, אבל אני לא יכולה להגיד במילים שמשהו לא בסדר, אז יש לנו מילת קוד שאנחנו לא נגיד אותה בפודקאסט, אבל יש לנו מילת קוד שאנחנו, כן. אז בואי נדבר על קצת הדברים שאני חייבת לדבר עליהם. היה את הטרנד הזה עכשיו, שכולם מעלים תמונות מ-2016. מה חשבת על זה? שזה מזעזע. אני כל כך מסכימה. זה פשוט נורא. תקשיבי. קודם כל, זה ממש אנשים, זה היה קצת דרך של אנשים לחגוג את הגלו-אפ שלהם. וואו, כן. כן. טוב שלך, אוקיי. לא הבנתי מאיפה זה בא. ברור. אבל, וגם, מה לעזאזל קרה, כאילו למה דווקא 2016, למה לא עושים את זה כל שנה? או למה עשו את זה דווקא השנה ולא שנה הבאה או שנה שעברה? לא יודעת. יש כזה טרנדים, פתאום מישהו קפץ לו שבוא נעשה מה היה לפני עשור, כזה. כי זה הגול. יכול להיות. מאיפה זה התחיל? אני לא יודעת מאיפה זה התחיל אפילו, אבל תקשיבו, אני גם אמרתי את זה באינסטגרם, תהרגו אותי ואתם לא תראו תמונה שלי מ-2016, אלוהים יעזור, איך, אומייגאד, תקשיבו, 2016 אני התגייסתי. אני נוב 16. יואו, מה מתגייסת? כן. סיימתי י"ב והתגייסתי. עשיתי סאנין בשיער, כן. סאנין ש-went wrong ברמות. אחותי, השיער שלי היה ג'ינג'י. חייבת לראות תמונה. את לא תראי תמונה בחיים שלה, בחיים. אני? אולי אחרי הפודקאסט איך אני מרשה, אבל... ראיתי אותי בעצמים הרבה יותר גרועים, אז בסדר. אבל זה, וואו, לא, זה מראה שלא ייחשף לעולם. אגב, אני חיפשתי תמונות, אמרתי סתם, כאילו, אני אראה עם עצמי איך נראיתי ב-2016. התמונה הראשונה שלי בגלריה בטלפון שלי היא מ-2017. די. כן, כי אני חושבת שלפני זה היה לי אנדרואיד, אם אני זוכרת נכון. יכול להיות. אבל אני לא טורחת לחפש, זה באמת, זה מזעזע, הטרנד הזה היה סופש או כמה ימים, וטוב שהלך מהעולם. ממש מזעזע. מה הייתי בת 13? היית בת 13? גבול 12, כי אני נובמבר. אומייגד, אימא'לה, את פיצית. אני לא יכולה, את פיצית. כשאני התגייסתי, את היית שנה אחרי בת מצווה. אפילו לא, כאילו. אומייגד. בשנת בת מצווה. וואי, זה נורא. זה הזיה. זה נורא, אחותי,
אני מרגישה כאילו אני עושה לך בייביסיטר. התבגרתי! מרגיש לי לפחות התבגרתי. לא, התבגרת. האמת, שאת ממש בוגרת לגילך. את איזה מאוד כיף מאוד לשמוע בוגרת את זה. לגילך. אני מאוד שמחה. כן, ברור. אבל אני אהבתי. חושבת שזה גם בגלל שעברת מלא דברים. כאילו, עברת לבד לחול בגיל, עכשיו ב-23, 21 עברת לבד? טכנית זה היה 20, אבל קצת לפני 21, כן. בגיל 20 עברת לבד לחול, זה ממש לא פשוט. אני בגיל 25 עברתי לבד לחול, או 26 הייתי? לא זוכרת, אחד מהם. אבל, וזה ממש לא פשוט, גם בגיל יותר בוגר. אז בגיל 20, אימא'לה, כשאני סיימתי צבא, אני הייתי ילדה. דרך אגב, לפני כמה ימים, הגיע אליי לסיור צוות ההנהלה של האולם אירועים שעבדתי בו בגיל 22-3 כזה. תקשיבי, זה היה הכי כיף בעולם, כי זה, את יודעת, כאילו זה היה מקום שזה עבודה של אחרי צבא, כאילו זה היה ממקומות שאת חיה את המקום כבר, ושאת מרגישה שהכל נורא כמו משפחה, והיה את הצוות של ההנהלה וזה, ועכשיו הם כזה באו אליי לסיור, שאני בחיים כזה החדשים והיותר בוגרים שלי, וחיה בפריז, וזה, זה היה סופר סגירת מעגל, וזה היה ממש כיף. זה מטורף. אבל זה גם לי להיזכר, כאילו, איך הייתי אז, איך הייתי כזה בגיל הזה, בגיל 23. איך זוכרים אותך, אנשים. כן, ופתאום זה כאילו, את יודעת, נזכרתי בכל מיני רגעים מאוד קטנים שהיו שם, והייתי כזה, וואי, הייתי ילדה. אז כן, אז אני חושבת שזה משהו שמאוד בגלל אותך, כל החוויה הזאת של לעבור לפה לבד ולהתמודד, וכזה ללמוד שפה זרה ובית ספר וזה. לגמרי, זה מעצב אופי. תודה. ממש. אז, שנדבר על הדברים הג'וסים והחשובים באמת. כן, בבקשה. טוב, אני חזרתי לאפליקציות. היידה. כן. כי אמרתי, כאילו, יש תקופות, דיברתי על זה בפרק על הדייטינג, יש תקופות שכזה, אני אומרת, יאללה, אני אכנס לאפליקציות, בא לי לחזור לדייטינג, ואז יש תקופות שכזה אין לי כוח יותר, וזה נמאס לי, וכאילו בא לי קצת שקט מכל האפליקציות האלה, ולדבר עם אנשים, והם עושים לך גוסטינג, ואת לא רוצה, והם לא רוצים, לא, אני כוח לזה, וכזה מלא שיחות שבסוף בכלל לא יוצא מזה כלום. ועכשיו אני בתקופה שאמרתי כזה, טוב, יאללה, בא לי קצת לחזור, אז אתמול קצת כזה חזרתי, והתחלתי לדבר עם מישהו. והוא היה מישהו, לא, זה הסתיים ב-unmatch. אוקיי, הקרנתי. אבל הוא היה נורא מוזר, כי כאילו הוא היה מאוד old money כזה, שזה לא החלק המוזר עדיין. אנחנו אוהבות. מתות old money סטייל. אז זה היה מאוד old money וזה, ואז התחלנו לדבר, והוא מתחיל לשאול אותי כזה, אז מה האקספיריאנס שלך כאילו איך זה מרגיש לך לעבור לבד לחול, איך החוויה וזה, כי אני שוקל לעשות את זה גם. ואז אמרתי לו, כאילו, כזה החלטה הכי טובה של החיים שלי וזה, אבל מה הסיפור שלך? דבר. לא, כאילו, מה הקטע? מה, כזה קצת עליך, ספר לי. ואז ההודעה שהוא שולח לי, הוא אומר לי, תראי, I'm very wealthy, ואני מתחיל לשאול את עצמי שאלות. עכשיו, תקשיבי, כאילו, פה התחיל החלק המוזר, כי מי מדבר ככה? ממש. מי אומר על עצמו שהוא כזה, אני עשיר ואני מתחיל לשאול את עצמי שאלות? וגם הודעה שנייה, למישהי שאתה פוגש באפליקציה, הוא אמר לי, אני המון שנים הייתי כזה קזנובה כזה. קזנובה. כן, אחותי כן. הוא הלך קזנובה. הוא אמר את זה. כן, you know, like, כזה משחק בבנות, מחליף בנות כמו גרביים. כזה. הייתי חם בגזרת הנשים. חכי. ואז הוא אומר לי כזה, ואז פגשתי מישהי וממש התאהבתי בה והיא שברה לי את הלב. ומאז זה כאילו קצת מעורר, זה קצת כמו פנטום האופרה, שהוא נראה הבן אדם, הוא נראה, מה שהם עושים בפנטום האופרה זה שהפנטום הוא רשע כזה, והוא נראה נורא רשע, ואז מגלים שיש לו לב טוב, נראה לי, אם אני זוכרת נכון. לא משנה, אבל... שהיא מתה בסוף הסרט, אני לא זוכרת משהו אחר, היא ראתה אותו ומתה, כאילו. ואז היא שברה לו את הלב, ומאז הוא כזה, כל בחורה נראית לו נורא פלט, והוא לא מצליח להתאהב עוד פעם, והוא לא מצליח כאילו, כזה לאהוב עוד פעם. וכאילו הייתי קצת בשוק מכל איזה, פתאום השתפך הבן אדם, עוד לא, כן, הודעה שנייה, בן אדם מספר את הסיפורים שלו.
מספר את הסיפורים החיים שלו ודואג להזכיר שהוא אלטי. אחרי כל ההשתפכות הזאת, הוא אומר לי, כזה, וואי אלוהים, באמת, סורי, לא הייתי צריך להגיד את זה. סליחה, מה הייתי אתה צריך אומר? באמת. בן אדם. הבימה זה פה, מתחיל, I'm אוי, scared. ואז הוא אומר לי, אז מה את חושבת? ואז אני אומרת לו, כזה אמרתי לו, משהו בסגנון כזה שאין לי זמן וסבלנות לבזבז על משחקים, ושאם כזה אני סתם כזה מחפש עוד צ'יק כדי להעביר, כזה עוד בחורה כדי להעביר את הזמן ולהתגבר על האי, אז אני לא הכתובת. כי באמת די, אין לי סבלנות למשחקים, אין לי כוח לזה, באמת אין לי כוח לזה, אין לי סבלנות, רוצים משחקים? לא בבית ספרנו. ואז הוא אמר לי כזה, שמי, אני לא אהיה the man of your life, דנה, that's for sure, כן? אבל אני יכול לקחת אותך למקום מאוד מאוד אקסקלוסיבי בפריז. ואז אמרתי לו, מה זה אומר? זה נשאר סקרן, אתה, אוקיי? עכשיו, לא שהתכוונתי באמת, כאילו, לא יודעת, יכול להיות שהשיחה הייתה ממשיכה, והוא היה נראה לי באמת אחלה בן אדם, והייתי נפגשת איתו, לא יודעת, כאילו, בוא נגיד, זה לא מה שקנה אותי, אבל זה מאוד סקרן אותי. כן, זה מסקרן. אמרתי לו, מה זה אומר? ואז הוא אומר לי, למועדון ליברטין הכי אקסקלוסיבי בפריז. אז יודעת מה זה מועדון ליברטין? לצערי, כן. אז אני לא ידעתי מה זה מועדון ליברטין, ואז הוא אומר לי, למועדון ליברטין הכי אקסקלוסיבי בפריז, ואז בדקתי רגע בגוגל מה זה מועדון ליברטין. ואז גיליתי שמועדון ליברטין זה מועדון של כזה מיניות, הרבה מאוד מיניות. חופש מיני. מאוד. וכזה חילופי זוגות, סוג של כנראה, ואורגיות, וכאילו משהו, בקיצור מאוד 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 מיני כזה. ואז פשוט אמרתי לו כזה, וואי סורי, לא מדבר אליי. ושם זה נגמר, אבל את מבינה, כאילו, חוויה ראשונה מלחזור לאפליקציות. ברוכה שווה, מאמי. תודה. זה מה שיש שם בחוץ. וואי, באמת, אלוהים, אין לי כוח. אבל זה נחמד, זה כיף לדבר עם אנשים. כן. והנה, תראי איזה חוויה מצחיקה. חוויה מקסימה, מאמי, גם חוקן זה חוויה. זה חוויה שאני לא רוצה לעבור. זה חוויה. אבל אני אגיד לך מה, אני חושבת שלאחרונה, בכלל בתקופה האחרונה אני מרגישה שכזה מאוד מאוד למדתי המון דברים, וכזה די התבגרתי מאוד בתקופה הזאת, בחודשים האחרונים, ואני מרגישה שעכשיו אני חוזרת לאפליקציות ממקום קצת יותר בוגר, וקצת יותר כזה יודעת מה אני שווה, וכזה. ואני אמרתי, הפעם לא בא לי לדבר עם מלא אנשים במקביל. כי העניין הוא מה הקטע באפליקציות, ולמה זה כל כך מעייף? כי כולם מדברים עם מלא אנשים במקביל, ואז את לא באמת יודעת כבר, כאילו, מי אומר לך מה, ואת כבר מתחילה להתבלבל, ואת לא באמת יכולה להתחבר, את לא באמת, כאילו, את לא באמת נותנת לזה צ'אנס. פעם קרה לי, אימא'לה, איזה בושות. מה עולה? פעם קרה לי, יואו, וואי, תקשיבי, יצאתי עם מישהו לדייט. עכשיו, זה מישהו שאני כאילו דיברתי עם עוד איזה שניים, ויצאנו לדייט ראשון או שני, יש מצב שזה היה, לא זוכרת, לא משנה, ואני זכרתי עליו משהו שמישהו אחר אמר לי. כן. ואז, איזה בושות. ואז אמרתי לו את זה, והוא לא זכר שהוא אמר לי, המזל שלי, זה שזה היה איכשהו קשור למשהו שהוא כן עשה, ואז יכולתי איכשהו כזה להגיד משהו בסגנון כזה, כן, זכרתי משהו כזה. משהו בסגנון. אבל כאילו אני אומרת לו, ואז הוא אומר לי, מה, סיפרתי לך כאילו שככה וככה, ואז אני אומרת לו, כן, סיפרת לי, כאילו אני זוכרת שפחות או יותר, שזה וזה, ואיכשהו באמת, איכשהו הצלחתי להשתחל מהדבר, להתפתל מזה החוצה. אחרי הוא מסתכל בשיחות לראות אם הוא באמת אמר לך. אבל אלוהים, זה כאילו, זה העניין שאת לא יכולה באמת להתחבר ולתת צ'אנס אמיתי לבן אדם. את לא באמת יכולה להכיר בן אדם שאת מדברת עם 500 אנשים במקביל. אז די, אז הפעם אני מדברת עם אחד, כי די, זה גם לעבוד בזה. אין לי כוח לעבוד בזה. זה עבודה, זה לענות כל הזמן להודעות, זה כאילו, זה גם לא סתם הודעות, זה הודעות של דייטינג. את גם לא באמת עונה. אני סתם, הוא שלח לי, אז עכשיו אני אענה לו את זה בחזרה, כי זה מה שהגיוני. ואז הוא שולח ואת עונה לו את זה סתם. נכון. אין פה באמת
אבל גם זה עניין של, זה לא סתם לדבר עם בן אדם, זה לדבר עם בן אדם שהוא אופציה לדייט. אז את שוקלת מה את אומרת. ברור. ואז לדבר עם, כאילו לנהל כמה כאלה, זה ממש קשה. וזה לא כיף. ואת לא באמת נותנת את הצ'אנס, שוב. אז זהו, די, אני אחד. כל הכבוד. כן, פשוט העניין הוא שכאילו בגלל שאת, כאילו כולם מדברים עם מלא אנשים בזה, אז הסיכוי שבאמת יצא דייט והשיחה לא תתמסמס הוא מאוד מאוד, הוא לא גדול. את יכולה לדבר נגיד עם כמה אנשים, בסוף כאילו יצא לך אולי דייט אחד עם אחד מהם מכל הדבר הזה, אם בכלל. כי באיזשהו שלב השיחה מתמסמסת, או שהוא יש לו מישהי שיותר מעניינת אותו, או את יש לך מישהו שיותר מעניינת אותך, וכאילו... אני חושבת שלאנשים גם יוצא איזשהו סיפוק רק מעצם הדיבור, לא צריך אפילו לתת לדייט, כי זה כאילו מספק גם בשביל להגיד, אני יוצא עם כמה אנשים, או אני מדבר עם כמה אנשים. זה מצחיק, כאילו הפורמה הזה לדבר עם כולם, בסוף לא יוצא לך מזה משהו. אתה לא תמיד באמת יוצא לדייט עם כל אחד מהם, או באמת מפתח איזה משהו, אפילו ברמת היחסים לחודש עם כל אחד מהם. כנראה שיש משהו מספק, בפשוט לדבר עם אנשים, ומבחינת אנשים שיש להם פורמו, זה פשוט מסמן איזשהו וי לפורמו, ויאללה. ולא יוצא מזה באמת כלום, ואז גם מתנתקים מהעולם, שזה עצוב, ולא ניגשים לאנשים, שזה כבר עולה על העצבים. יו. זה פשוט עצוב, זה אומנות מתה. נכון. למה? נכון. אימא'לה, הלוואי שהעולם יחזור לזה, להתחיל ברחוב. כן, תקשיבי, אני כל כך אעריך גבר שיעשה את זה, וקורה לי לפעמים שבאמת אנשים ניגשים, ואני כאילו באמת אומרת, תקשיב, איזה גבר אתה, שככה באת וככה ניגשת. את יודעת שמישהו פעם אחת הכרתי מישהו כשרק עברתי לפה, לא, הייתי פה ביוני לפני שהגעתי לפה בספטמבר, בשביל כזה לנסות לחפש דירות ולא יצא מזה כלום, אז כאילו הכרתי אותו ביוני 2023 כשבאתי לפה, ואז הוא עוד פעם התחיל אותי בקניון אחרי שנתיים. די. איזה קטעים. יו, זה חמוד. זה חמוד, אבל לא זכרתי אותו, אבל אמרתי לעצמי, יש לי כזה קטע, אני לא שוכחת פרצופים. אולי it's meant to be. לא צריך להיות meant to be. פעם שלישית גלידה, אז נזרום, אבל כאילו, זה הקטע, וגם אז, בגלל שהוא ניגש אליי בזה, אז אמרתי לו, כן, קח את המספר שלי בזה, ונשבר לי הראש, אמרתי, אני מכירה אותו, ואז נזכרתי שהכרתי אותו כנראה בין הראשונים, הלכתי אחורה בשיחות, וראיתי את התמונת פרופיל שלו, וזה הוא, איזה מטורף. לא יוצא מזה כלום, אבל זה הזיה, זה קטע של פוקס. כי אז כן, האומנות המטה הזאת, שכבר לא ניגשים, כמו גברים, או כמו נשים, whatever, ניגשים לבחורה. את יודעת שממש, אמרתי לך את זה כבר, ממש בא לי, עוד מהקיץ, כי הקיץ יותר כזה חי וכיף בין אנשים שמצבוח, בא לי להתחיל עם מישהו. כן. לא, כאילו... לא, קבלי ביטול. בונה, את שלילית. אין לי אומץ. אז עכשיו יש לך אותי. לא, את ווינגמן נהדרת. נכון, מעולה. ממי, מפעמים קודמות, את ווינגמן מושלמת. I אבל אין לי אומץ, לא יודע, מה אומרים קודם כל? זה נורא מלחיץ. לא, תגיד, נראה לי שאת הולכת להגיד משהו. כן, אני אגיד לך, כאילו זה, אני גם אוהבת להתחיל עם בחורים, זה לא מפריע לי, כאילו, כשזה לא בהכרח לאיזה משהו רציני. כאילו, שכמשהו רציני, בא לי באמת שתיגש אליי ותראה לי שאתה רוצה אותי, מספיק. אז סתם, אז אפילו פשוט לגשת למישהו במסיבה, בבר, בבית קפה, סבבה, בית קפה יותר קשה, פחות אנשים, יותר תשומת לב, אפילו במסיבה או באיזה פורום גדול, לבוא אפילו איזה משפט, שהוא לא בהתחלה איזה משפט פתיחה, או איזה משפט שבא להתחיל איתך, אבל משפט פשוט לפתוח את השיחה. אני יכולה לבוא ולהגיד, זה קטע, מה אתה שותה סתם, נראה טעים, אני אזמין לי גם. פשוט לעמוד ולהזמין גם, ואז פשוט זה פותח לך, דרך אגב, אז כאילו, זה תלוי גישה, ופשוט לראות שבן אדם בא עם גישה נעימה ומחשבה נעימה, לא שני יוצא מזה, לא יוצא מזה, זה נותן תחושה כיפית ועילאית, וכן, תחושה שסורי, אני יותר טובה מאלה שבחוץ, שכל המתחבים מאחורה מתיימרים. גם אני התחבאתי מאחורה, גם כולנו מתחבאים מאחורי האפליקציות וזה הכל בסדר. יצא לי זוגיות הייתי בזוגיות מהאפליקציה והקמנו באפליקציה. אני לא מתיימרת להגיד שזה דבר מזעזע. זה דבר שפשוט הרג את האומנות של לגשת לאנשים, להסתכל פנים מול פנים, ואני באופן כללי חושבת שכשמדברים עם מישהו באפליקציות, את מרגישה שאת מדברת עם רוח רפאים, את לא יודעת מה הולך שם מאחורה, וזה גם פחות נותן לי מוטיבציה אולי להיפגש, זה יותר קל למסמס, וכשמישהו בא אליי פנים מול פנים,
מרגישים את האנרגיה, כמו שאמרת, מרגישים נכון. את הבן אדם, וגם זאת הפגישה הראשונה, כשבאים ומדברים אחד עם השני. את יודעת מה בא לי לעשות? בא לי לאלף את לולה, שבקיץ, כולם בחוץ, כל הפריזאים בחוץ, הפריזאים החתיכים, זה. אני מאוד אוהבת ללכת ליד הסן, אני אוהבת לעשות שם הליכות או ריצות, כשלולה הייתה קטנה והיה קיץ, אז הייתי עושה איתה מלא טיולים ליד הסן, וזה, וחתיכי פריז יושבים שם, חבר'ה, חתיכי פריז שם. שורות. כן, כן. אז אני צריכה ללכת לולה, לתת לה את המבט. ממי, יש לך מגנט? נשבעת לך, כמו שאנחנו מחליפות מבט, אני צריכה להחליף מבט עם לולה, ולעשות לה, לולה, לכי אליי. שם, לתקוף. תקפי. אופסי, יואו, סליחה, הכלבה שלי. מצטערת, כזאת מגושמת. אגב. כן, אבל אני חייבת להגיד שאמרתי לך הרי בקיץ שכאילו נורא בא לי לעשות פעם אחת את הצד הזה של להתחיל עם מישהו. כן. למרות שאני מעדיפה שיתחילו איתי, כי זה כיף יותר להרגיש מחוזרת. זה כיף, זה מרים, אבל בא לי להיות גברת, ויש מישהו שבא לי עליו, אז אני עושה משהו. והעניין הוא שממש אני זוכרת את זה מהקיץ, גם דיברנו על זה אנחנו המון, שהגברים פה יושבים בחבורות. נכון. הם יושבים בחבורות. או חבורה של גברים, או חבורה, לא, האמת זה לא רק חבורה של גברים, זה חבורה של גברים ונשים. ואת לא יכולה, כאילו מה, תהיה הווירד הזאת, הווירדו הזאת, גם הרבה פעמים אני מסתובבת לבד, שאני הולכת, אני גרה לא רחוק כל כך מהסן, אז אני הולכת הרבה לשם בקיץ. אז אני הולכת עם עצמי, וזה נורא ווירד, אם אני אלך לבד לחבורה, ואתחיל עם מישהו. נכון, אני אגיד לך משהו. אבל סן וזה ללכת לשם לסן זה לא דוגמה טובה, כי באמת ללכת לשבת על הסן, או כמו שהולכים לשבת בים, זה מקומות שלא הולכים אליהם לבד. את הולכת כי זה קרוב אלייך, ואת גם מסתובבת הרבה ומטיילת, וזה גם חלק מהחיים ומהעבודה שלך, אז טכנית את הולכת הרבה, אז את מחליטה ללכת שמה. אבל באופן כללי כשהולכים ליעד, כמו לשבת על החוף, לשבת בטיילת, לשבת על הסן, לא הולכים לבד, זה תמיד ללכת עם חבורות. יש אנשים שעושים את זה לבד, יש אנשים שיושבים, הרוב יושבים בחבורות, כן, אבל יש אנשים שיושבים לבד. אבל לא הרבה, ולא בהכרח הקהל הזה, הקהל באזור הגילאים שלנו וזה, זה מקום, תחשבי, זה גם אני לא אלך עכשיו כל כך לסן לבד, כי זה קצת לשבור מהשגרה של החיים וללכת לעשות פעילות. אז אם אני הולכת לעשות פעילות, אני ארצה לעשות אותה עם חברים. אם אני עושה לבד, אני אפילו או אשאר בבית, או אשאר לי בבית קפה מתחת לבית, אבל ללכת ממש למקום שהוא כאילו רחוק מהבית ושהוא כזה פעילותי, ושהוא כזה ליהנות מזג אוויר, אז אני אבוא עם חברים. נכון, אבל זה בגלל שלך זה רחוק, זה כמו שאת נגיד תלכי לטולרי, שזה כאן. נכון. אז כאילו, את קצת יותר יכולה ללכת, נגיד לי ללכת לטולרי, זה ללכת לטולרי, זה רחוק ממני. זה חצי שעה ממני. ולך זה כאילו קרוב, אז לי הסן קרוב. נכון. אז אני הולכת, נגיד. אז את האקספשן, את מבינה, השאר באים, במיוחד לסן, גם זה אחר, זה צרפתים בצרפת, שפה קיץ קורה לא הרבה זמן בשנה, אז כולם יוצאים מכל החורים וישר מתלהבים, זה לא כמו בארץ, שבאמת, בכל חודש את יכולה לצאת לים וכזה, אז את הולכת גם לבד, גם עם חברים, גם עם משפחה. פה כולם יוצאים ביחד, כי מסמסים, וואי, תראו איזה שמש, היום עשינו את זה! פתאום היום ינואר, יש יום שמשי בחוץ, יחסית, ישר שסימסנו בקבוצה, יש שמש בחוץ, חבר'ה, איזה יום יפה, בוא נלך לשבת, כי זה... נכון, איזה באסה שלא יצא. ממש, טוב. זה היה ממש מבאס, כן. איזה שבוע, את יודעת. נכון, אחד החברים, חיזלשנו אותו מסכן, אחד החברים הוא בחופש היום, נכון? כן, הוא בחופש היום. כן. והיום מהמם, אימא'לה, חגגתי את זה גם באינסטגרם. והוא ישר כתב בקבוצה, יאללה, מי בא לשתות קפה, מי בא להסתובב, מי בזה, וכולנו כזה, אני לא יכול, אני בעבודה, יש לי סיור, יש לי זה. כן, כל אחד בזה שלו. בסדר, כי יש לו את החופש באמצע השבוע. כן. אבל היה יום יפה. אחרי זה שיחקתי עם לולה, הלכתי מאוחר יותר, שיחקתי איתה בטולרי. בלול. קיצר, אז מבינה מה אני אומרת? בגלל שפה קיץ זה אירוע, אז יוצאים מכל החורים, אז יוצאים ביחד, זה אחרת. אבל בוא נגיד, בחבורת בנים ובנות גם אני לא הייתי ניגשת, כי יש בנות גם רעות ומגעילות שהיו כזה, עכשיו מתרגלות את זה שאין בחורה נקשה, גם בחורות צרפתיות, לא תמיד כולם נחמדות. נכון. זה גם משהו שמלא צרפתים שצאתי אתם אומרים, הם לא סובלים בחורות צרפתיות כי יש הרבה רעות. כי תקוע להם מקל בתחת. שזה זוועה. כן. הם רעות, באמת, זה למה הם יוצאים עם זרות. יש מלא צרפתים שיוצאים עם זרות, מבחינתם ישראל זה אקזוטי. נכון, הם אוהבים זרות. כן. למרות בואו לא נכליל, יש צרפתיות מאוד מאוד מקסימות, יש לי חברות צרפתיות מאוד מקסימות. ברור, כי יש לי גם חברות, כאילו יש מלא, אבל... חייבת להגן עליהן. כן, כאילו לא יפה, הכללנו, אבל אולי שזה קשור בדינמיקות עם גברים, אולי זה קשור מערכות יחסים, פחות הם אוהבים כאלה צרפתיות, אוהבים מאוד עם זרים. אולי בקיץ ניתן איזה צ'אנס. כן, בקיץ זה עולם אחר, זה אטמוספירה אחרת, אני מסכימה. גבר שמבקש מן האינסטגרם, מבחינתי זה גם חסר ביציות. מה? לא נכון. לא נכון, אני לא מסכימה. זה סייף זון. לא, כשאני, אוקיי,
מה את היית מעדיפה לקבל? מספר טלפון או אינסטגרם? אם את צריכה או זה או זה. תלוי, מתחיל איתי פנים מול פנים? לא משנה, מה זה משנה? זה משנה. כי מאפליקציות אני אלך איתו לאינסטגרם שזה סבבה. אם מתחיל איתי, אני אישית רואה, כשמישהו מתחיל איתי פנים מול פנים, רואה בזה הרבה יותר רצינות. לא במסיבה ב3 בלילה בהכרח באיזה אנרגיה, אבל כן, מישהו ניגש לבית קפה, מישהו ניגש לזה. אני חושבת לפחות, אני לא הייתי יוזמת סתם איזה משהו קליל וקצר טווח, אם לגשת פיזית. את רוצה קצר טווח, סבבה, תהיו פסיבית, לכי לאפליקציות, אבל אם ניגשים אליי פיזית, מבחינתי זה אומר משהו שהוא יותר נוטה לרציני. ואם זה יותר נוטה לרציני, תבקש מספר טלפון. לא נכון, אני לא למה? מסכימה, פה אני לא מסכימה איתך. אוקיי. כי אינסטגרם נותן לך הצצה וסוג של תקציר לחיים של הבן אדם ולאופי שלו ולסביבה שלו ולמה, אולי מה הוא עושה בחיים, לאיזה טיולים הוא יוצא, איך נראים החברים שלו, איך נראית המשפחה שלו, אולי יש לו חיית מחמד, כאילו את יכולה להבין את הסביבה שלו ולהבין קונטקסט של החיים שלו. זה נכון, חד משמעית, זה נכון, זה גם יותר טוב לי והכל. פשוט מבחינת אותו רגע של בחור בא ואומר לי, היי, אפשר? אז אני מעדיפה לשמוע את המילת טלפון שלך מאשר את האינסטגרם שלך, את מבינה? אני יכולה להבין, אינסטגרם נשמע יותר צ'יפ. כן, זה נשמע לי כמו, תביאי את העמוד טינדר שלך. כאילו, אחי. זה נשמע יותר צ'יפ, אבל כשאת רגע יורדת לפרקטיקה של זה, נכון. אינסטגרם יותר פרקטי. נכון, אני איתך. זה יותר פרקטי, חד משמעית. אבל סתם משהו בזה עדיין כאילו מציק לי בלשמוע את זה, כאילו הסייף זון שלך של כאילו נראה. שזה נכון, גם אני אומרת מצידי נראה, כן? לא סתומה כל אחד שיתחיל איתך לזנוע, אבל זה כאילו, נכון, אני מסכימה איתך 100%. אבל כן, בשמה, כאילו בשמה זה עושה לי צליל טיפה יותר טוב. שמבקש את הטלפון, או כן, סבבה, תבקש את האינסטגרם והכל, אבל כאילו זה גם הכל תלוי בצורה שאיך ניגשים אלייך. אם ניגשים אלייך כאילו, הסתכלתי אלייך ואת נראית לי ממש מקסימה, אני ממש אשמחה לשבת איתך, או לדבר איתך, או להיפגש. כזה, כן. אז כשמישהו יבקש ממני את האינסטגרם בסיטואציה כזאת, או שיבקש ממני את האינסטגרם ב3 בלילה במסיבה, אני אראה את זה אחרת. אבל עדיין, אתה ניגש. לגשת במסיבה בריקודים זה יותר קל, ברור. אני זורמת ומקבלת, אבל כאילו, at least that. את יודעת שאני דווקא מעדיפה שלא, כאילו אם זה מישהו כזה רציני עכשיו, מסיבה סלש בר, אולי בר סבבה. אבל אם יש מישהו שחושב שאת יפה ממש וכאילו רוצה לגשת אלייך, וזה הצ'אנס היחיד שלו. אבל מסיבה זה צ'יפ, לא יודעת, זה מרגיש לי צ'יפ. כולנו שותים, כולנו רוקדים, כולנו כאילו... אבל אין לו ברירה, הוא רואה בחורה יפה ורוצה ממנה אולי משהו. מתי הוא יראה אותך עוד פעם? אין לו ברירה לגשת בסיטואציה שבו שניכם נמצאים. כן, אבל שניכם שניכם באיזה אופוריה כזאת, באיזה state of mind, שהוא לא state of mind הרגיל שלכם. הוא אולי שיקור, את אולי שיקורה, כאילו אתם לא באמת מצליחים לראות אחד את השני, או שסתם, יכול להיות גם שאתם לא שיקורים, ואתם סתם כזה מסיבה ורוקדים, חברים וזה וזה וזה. וכאילו האווירה היא כזה מכניסה אותך ל-state of mind, שהוא קצת יותר קליל וקצת יותר אוורירי וצ'יפ כזה. אבל מה הוא יעשה? זו האופציה היחידה שלו להתחיל איתך. אבל יכול, אני לא אתחיל מחר עם מישהי. אולי השיקול דעת שלו לא 100%. מחר תדעי. בבוקר למחרת, את תדעי. אבל אני מעדיפה את מבינה מה אני רווקה? כן! מאמי! תחשבי כמה גברים בטח שללת על הסף, כי הם באו אלייך אחרי 12. אחרי שאתה עוצר. כן. אחרי שאתה עוצר, אנחנו לא בבית. כאילו, בגדול אני איתך, יש איזשהו שלב שהבטריה החברתית נחבאת, ואז אל תדבר איתי. תכף יש אירוויזיון. אתמול בחרו נציג לאירוויזיון. נכון, אין לי מושג, לא ראיתי כלום. אני גם לא, אבל אני חושבת שהוא צרפתי. די! כאילו ישראלי צרפתי. אני בעד. כן, יש בו משהו צרפתי. אני באמת לא ראיתי כלום. נראה לי מאוחר יותר, אני כזה נחזור הביתה, אני אעשה בינג' כי צריך לדעת. כן. אבל השנה זה בווינה. כן, תראי מה זה, גילינו את וינה. נכון, גילינו את הכזה זמן לפניהם. כן. כיף. לפני שנגיע להמלצות שלנו, שהיום אלי תיתן לנו את ההמלצה של הפרק, אנחנו קנינו כרטיסים להופעה, נגיד של מי? לא, אנחנו נשמור את זה לעצמנו נראה לי. תישארו קצת במתח. נכון, תקשיב, אתה שיצאתי משיעור בשביל זה. כן, אמרת לי. נכון. כן, אני הייתי בסיור. אני ממש לא יכולתי. לא יכולתי, אז יש עוד זמן. זה יהיה בקיץ, אבל יש למה לצפות, אז ממש נחמד. נעבור להמלצות. את יודעת מה ההמלצה? איפה עבדת, מאמי?
נכון. יפה. אוקיי, תודה. כן. אז לא ממומן. אז יאלי, בואי נדבר פחמימות. אנחנו ליטרלי מדברות פחמימות. כל אז, הזמן. וואי. חברות שלנו מבוססת על פחמימות. כל השיחות והסרטוני אינסטגרם שלנו זה פשוט עוד עוגות, עוד פטיסרי, עוד מקומות ללכת אליהם, אנשים רק גדלה ותופחת. וואי, ממש, אם אתם תראו את הדברים שאני ויאלי שולחות אחד לשנייה באינסטגרם, אימא לזה קורה. זה ודיסני. אז המצב שלי להיום זה הפטיסרי שעבדתי בו כשעברתי לפה, שקוראים לו ג'פרי קאן. הוא כהן, תכלס, כהן מוסווה. אמרת את זה? כן. כן. שיהיה עוד אחד. הוא שף פטיסייר מעולה. הוא בשנה האחרונה מאוד מאוד התפתח, הוא הגיע לרמה מאוד מאוד גבוהה. היה אירוע מאוד מאוד גדול שחוגג פטיסרי ושוקולד, נקרא מזון דה שוקולד, ששמה היה לו אזור סקשן משלו יחד עם סדריק גרולה סים פרדריק? תודה. כן? לא בטוח. לא. איך קוראים לו? סיריל איניאק? כן, סיריל איניאק. יש לזה את אותו מצלול. כן! בגלל זה כזה אותם כן. הבהרות כזה, לא יודעת. כן, כן. אז הייתה להם פינה לשלושתם, וזה כי שלושתם ברמה מאוד מאוד גבוהה, והוא הגיע לרמה מדהימה באיכות של הדברים, בטעמים, ביחסים של מדהים, מדהים, מדהים. כל יום זה לאכול שם כמויות. אני מאוד מאוד ממליצה עליו, יש לו בעיקר פטיסרי, עוגות, אקלרים, עוגיות, סנדוויצ'ים גם מאוד מאוד טובים, שהסנדוויצ'ים שלו הם בחלה, סטייל כזה, הם נורא טעימים, כזה שפע, באמת שפע. אנשים מקסימים, הוא מעולה, יש לו 3 סניפים, אחד ברובע 2, ממש ממש במרכז של העיר, עוד אחד ברובע 17 ועוד אחד באיזה בחור. קיצר, הוא מעולה, מאוד ממליצה עליו. מה את הכי אהבת אצלו שם? את יש לו, אני לא זוכרת אם זה בבקה או פשוט כזה שבלול, פיסטוק. זה הבבקה. זה הבבקה. אני אכלתי את זה כשהייתי תיירת. וואו, וואו, וואו. זה לא, זה פיסטוק ופלר דורנג'ה. פיסטוק ופריחת התפוז, אם אני זוכרת נכון. זה פטיסרי. טארט פיסטה של פלר דורנג'ה. אז לא, זה לא היה, זה היה רק פיסטוק. אז זה הבבקה. כן, זה היה בבקה. וואו, וואו, וואו. זה היה מדהים, מדהים. אני מתה על זה. זה מטורף. יואו, בא לי לקנות את זה עוד פעם, אני אלך מתישהו. צריך ללכת אליו. עדיין נותנים לי שם הנחה, חמודים. חמודים. כן, חמודים. ממש מתוקים. יואו, מגניב. טוב, אז אני ארשום, יש לו סניפים. כי יש לו סניף ברובע 2, עוד סניף ברובע 17, שהוא כזה יותר קטן, עדיף את רובע 2, הוא סניף מאוד מרכזי ליד קניון לאל, פורום לאל. הוא מהמם. ברחוב מונטורגוי זה אחלה רחוב. כן, הוא מונטורגוי, מקסים, באמת כמו מדרך כזה מאוד יפה. מה שאני חייבתי שם זה הטארט פיסטה של פלר דורנג'ה, זה 2 שילובים מדהימים. וואו, פיסטוק ופריחת התפוז זה שילוב שהם מאוד מאוד אוהבים לעשות פה, וזה שילוב מדהים, זה שילוב אלוהי, זה השילוב האהוב עליי בעולם הזה. ממש, זה שילוב שלא ידעתי שאני צריכה. זה או שוקולד דובאי? את עושה לי פה בחירתה של סופי. אפילו סופי לא היה כזה קשה לבחור. וואי. לא באתי לענות מהר, לא יודעת. אני נסוגה מהתשובה. זה, לדעתי, פיסטוק ופריחת התפוז. זה יותר פיין, זה יותר עדין, זה יותר חברותי לחך. כן. השוקולד דובאי הוא ג'אנקי אמריקאי כזה. הוא קטע והוא נורא טעים, אבל בשביל משהו שהוא טעם כזה, שטעם של להתעלף ממנו, כן, זה פיסטוק. פיסטוקה. אז וואו, אם זה הקפת שוקולד דובאי, אמרתי את זה בפרק הקודם, אני ואלי, אימא'לה, ירדנו על עוגת דובאי ביחד. ואני מאוד מאוד ממליצה שם, אני ממש בהתלבטות במה אני יותר אוהבת, זה או הפיסטה של פלר דורנג'ה, זה הפן סוויס שלו. אני לא חושבת שיש פן סוויס שמנצח אותו, כי פן סוויס פה בגדול, הם עושים אותו... רגע, צריך להסביר מה זה פן סוויס, כי לא כולם יודעים. פן סוויס זה מאפה, זה כמו... זה כזה ליד הקרואסון והפעם השוקולד, שזה קרואסון שוקולד, אז יש את הפן סוויס. פן סוויס זה בצק קלים שממלאים בקרם פטיסייר ופצפוצי שוקולד, זה המאפה לדעתי האהוב עליי. אני גם, הוא באמת האהוב עליי. הקטע הוא שיש הרבה מקומות, רוב המקומות, עושים אותו עם שכבה מאוד מאוד מסכנה של קרם פטיסייר, וכאילו זה סטייל צ'וקולד צ'יפ כזה באמת, ושמים כזה, כמו עוגיית צ'וקולד צ'יפ, שאין כאילו ממש קרם, שכבת קרם בפנים, כמו איזה עוגה וייב, הם פשוט שמים את הצ'וקולד צ'יפ ואת לוקחת ביס וזה כזה מדי פעם יש לך טעם של שוקולד. הוא שם, תקשיבי, לוקח בלוק, מורח לך כמו שצריך, וכשאת לוקחת ביס, זה נוזל מכל הצדדים. באמת כמו לקחת ביס, תקשיבי,
מנת פלאפל. בפיתה, שדפקת בה פשוט שכבות ושכבות של שוקולד, שזה יוצא לך מהצדדים. אין, אולי יש אחד אחר באיזה מקום שאני לא זוכרת, רק אחד עוד שעושה כמות כזאת של קרם פטיסייה בפן סוויס. כל השאר עושים את זה נטו, בלי שכבת קרם, נכון. ועם צ'וקולד צ'יפ. נכון. זה סתם לחם שדחף פה שוקולד צ'יפ, והוא עושה עם שמים פשוט ממש שכבה. דק, כן. כן, אבל באמת, את לא מרגישה את זה. נכון. הוא שם בכמויות מדהימות, והבצק עלים כל כך קריספי. אני מתחילה לרייר. זו ההמלצה שלי, כאילו, בקיצור. טוב, מחר אני הולכת, זהו, מחר יש לי יום חופש. אז זה איתך, אני באה, אני רוצה לבוא, חברים. בואי. אז תחכי לי לאחר הצהריים. אחכה לך. רגע, מחר, נראה לי סבבה. מחר אני לעבוד ב4:30. מחר אני קבעתי עם אורין, אני צריכה לראות מתי אני נפגשת איתה. סבבה. אבל תנסי אולי יותר מוקדם, ואז נלך. קחי את ההנחה. אני חייבת לערוך. צריכה ארוך אחרי. מתי? ממי, מתי? בבוקר? רגע. ההיסטריה שלך, זאת אותי. בבוקר אני מסתפרת, מחר אני מסתפרת חברים, אני הולכת לעשות פוני. שבוע של הפוני, הפוני עושה קאמבק, אני הרחתי את הפוני הזה כדי שאני אוכל להחזיר לפוני הרגיל. וזהו, ומי שכזה יחסית חדש, אז היה לי פעם פוני, היה לי כזה עד לפני כמה חודשים. היה לי פוני, ואז... לא זמן. כן, לא, עברו איזה כמה חודשים. יותר. כמעט שנה. כן. לא יותר משנה, בטוח. כן, שנה. וזהו, והתגעגעתי לפוני, ואני חייבת להגיד שזה קצת, עכשיו יש טרנד של מלא משפיעניות שהן עושות פוני, זה התחיל מדנית גרינברג, אבל תזכרו איפה זה התחיל. סבבי. טוב, נסכם, לפני שנגמר לי המקום בטלפון. כן, ממש. או הסוללה. איך היה? היה כיף ממי. נכון, היה מקשיב. כן, כיף שבאת. תודה. לצד השני של המצלמה. נכון, סוף בגדול רואים המטר הזה. אותי. נוח לי פה, אני יכולה לדבר. כן. שם אני צריכה לשתוק. האמת שזה קטע, כי שאלו אותי באינסטגרם אם זה לא מוזר לי שיש מישהו בחדר, כאילו אם זה לא גורם לי להרגיש לא בנוח, אבל דווקא להפך, כי אני מרגישה שאני מדברת למישהו, וכאילו שיש כזה, זה נקלט איפשהו ויש לי תגובות, כן, אז יותר קל. הלכתי דקה לכבות האש, את איבדת את זה? איבדתי את זה, וואו, התחלתי לגמגם, באמת, כן, נכון. צריכה שיהיה מישהו בצד השני לדבר עליו. נכון, I'm here. אז, תודה רבה שהיית, יעלי. בכיף, היית שמחה. היה לי כיף. גם לי. ונערך אותך בעוד פרקים, יש לנו עוד מלא. אני מקווה. מלא שהרבה לדבר. מלא לרלר. כן. נכון. ותספרו לי באינסטגרם, תגיבו לי איך היה, ואם אתם מאשרים את יעלי. הלו. סתם. מישהו לא יאשר, אנחנו מסננות. סתם. אנחנו מוחקות את הצ'אט. ותגיבו, אז תגיבו לי באינסטגרם מה חשבתם, אם יש לכם שאלות אליי, דברים שאתם רוצים שנדבר בפרקים הבאים, אם יש לכם שאלות ליעלי, ואז או שאני אענה לכם בפרקים הבאים, או שאני אראה עוד פעם את יעלי מתישהו. תדרגו את הפודקאסט שלי, תעשו לי כמה? 5 כוכבים. נכון. היידה. אני מקשיבה. יפה מאוד. תעשו לי 5 כוכבים, לי זה יעזור מאוד לקדם את הפודקאסט. אז אני אוהבת אתכם מאוד. תודה רבה שהייתם היום, וסלווי! לולו!